מיזם מרגש להעברת מסרים מצולמים, הישר למשפחות הלוחמים, שבחזית, ממש ממש ככה, שים לב איתנו, נמצאים דניס, כוכב רשת אמיתי, ופעיל חברתי, ורומא, נכון? כולכם רומא. פה? אפשר, רומא. בוקר טוב, עדן, מה שלומך? בוקר טוב, עדן. בוקר טוב, בוקר טוב, אני כבר חוזרת. כל כך מרשימים שאתם קשה, ספרו מה אתם עושים. אז אנחנו, כמו כל עם ישראל, נרתמנו בעצם לעשות את כל מה שאנחנו יכולים על מנת לאחד ולעזור. ובמסגרת כל הפעילות שאנחנו עושים, אנחנו עושים חלקים ציוד ללוחמים ועושים על האשים בבסיסים. יש לנו קומפלקס מולטימדיה בעצם, שבשגרה הוא משמש חברות הכי גדולות במשק לפרסום בעצם עליו, מין שלט חוצות נייד. אז הפעילות התחילה בעצם בזה שאמרנו שבמסגרת על האש שאנחנו עושים ללוחמים, אנחנו ניתן להם על המסך לשחק בפלייסטיישן. אז אתה יודע, הם התלהבו מזה בטירוף, הם יושבים, והם רבים על השלטים. ואז התחלנו להקרין להם, התחילה ליגת האלופות, כדורגל. אז תוך כדי שהם אוכלים ונהנים, אז הם גם צופים, אתה יודע, במסך ענק רואים. את זה ראיתי, אני חושב. הם רואים את המסך. הנה, תסתכלו, רואים את זה עכשיו על המרקע. ואז עלה לנו הרעיון המדהים. אמרנו, רגע, אפשר לעשות את זה הפוך. אמרנו, למה שלא נפנה למפקדים שנמצאים כרגע ברצועת עזה, שיצלמו את הלוחמים, שהם לא בקשר, הרבה יש כאלה שגם חודש לא יהיו בקשר עם המשפחה בבית. קיבלנו את הסרטונים האלה, את הטלפון, את הכתובת, ומה שנקרא, יצאנו שמח. אנחנו מתקשרים, מגיעים תחת לכתובת, מתקשרים ל... זה כמעט תמיד האישה. שלום, יש לנו מסר מבעלך, משלוח. אז זה כזה, רגע, אני מתארגנת עם הילדים, לא, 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 תרדי עם הילדים למטה, זה מסר גם לילדים. והם הם, הם לא יודעים מה מחכה להם למטה, ואז הם יורדים, והם רואים את הבעל על המסך בענק. הוא מוסר להם מסר, וזה, אתם פשוט לא מבינים, זה כל כך ריגש אותנו, שאנחנו לא עוצרים. זה רעיון גאוני. אנחנו לא עוצרים. זה הכי קרוב למציאות. ממש. זה כי... למה אתה אומר את זה? כי איך עוד אפשר להעביר ערך, שהוא איזשהו רגש וירטואלית, אנחנו כולנו מדברים בזום. לצורך העניין, הם מתעדים, מדברים, שולחים וואטסאפים. אבל כשאתה יוצא ואתה רואה מסך עצום, שהוא יותר גדול ממך, וכאילו אי אפשר לחבק אותו, ואתה רואה את הבן אדם בערך בסדרי גודל כמו בן אדם, אז אתה מרגיש שהנה הוא פה. וואו. ובסיום הדבר הזה הם תמיד שואלים, רגע, הוא פה? הבאתם אותו גם? ברמה של, אתה כבר מתחיל לחשוב, רגע, יש פה המשך עלילה. יש פה רעיון. יש פה סרטון שמראה את זה, אז נגיש את זה, בוא נראה את הסרטון, זה אומר הכל, בבקשה. ובהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד תודה רבה למשפחה ולכל המשפחות בכלל ולמשפחה שלי בפרט שלוקחת חלק במהלך הגדול הזה. לפעמים נראה שיש הפסד, שלפעמים הם מפסידים קצת, שהאבא פחות נמצא בבית והרבה יותר קשה לנהל את הבית לבד עם הילדים, אבל מי שזוכה לקחת חלק בתיקון של הכלל, בעזרה לעם ישראל, לא רק שהוא לא יראה בזה הפסד, שהוא לא יפסיד מזה, אלא בסוף הוא יראה בזה גם, יצא לו מזה רק ברכה גדולה. כי הקדוש ברוך הוא לא נותן, לא ייתן שיצא מדבר כזה הפסד. אני לא שמעתי את הברכה שלו. חזק. הוא קיבל את הברכות לטלפון, ואני ראיתי את זה ביחד עם המשפחה בלייב, אתם לא מבינים איך התרגשתי ממה שהוא אמר, כי החייל הזה אמר דברים כל כך חזקים ועוצמתיים. נותן כוח. פשוט וואו. ממש. זה בדיוק הקטע, שבסוף הם אלה שמחזקים אותנו, הם אלה שמביאים לנו את הכוח. בדיוק. זה באמת, זה התחיל ברעיון ככה שנולד לנו, ו... אתם עושים את זה גם הפוך, כאילו? אנחנו עושים את זה... כך התחלנו. כך התחלנו. אנחנו מגיעים לבסיסים, אנחנו עושים עליי, יש עוד הרבה אנשים טובים שנרתמים לדבר הזה, אנחנו קבוצה של אנשים, ועלה לנו רעיון, אז נשים את המסך, נראה להם כדורגל, שחקו פלייסטיישן, שחקו זה, ואז נולד הרעיון הזה, בוא נעשה את זה הפוך. עכשיו, לא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. אני לא יודעת מה תהיה התגובה של הדבר הזה. וביום הראשון שעשינו את זה, במשפחה הראשונה שעשינו את זה, זה פשוט היינו בהלם, כי אמרנו, וואו, זה חייב להמשיך עם הדבר הזה. ואנחנו ממשיכים בכל הכוח, לשמח את עם ישראל, אנחנו... יש לנו עוד הרבה רעיונות, יש לנו עוד הרבה סקופים. יש איזו תגובה מרגשת שחרותה לך ממש, שכאילו... מה שראיתם עכשיו זה היה אתמול. מאתמול? זה טרי. זה טרי מאתמול. זה טרי, חבר השם. וואו. וזה מדהים. איך הקשר ביניכם? מה אתם קשורים אחד לשני? אנחנו בערך מכירים עשור,
ואני כיזם, איש עסקים, תמיד שיתפתי עם דניס פעולה, כי יש לו ידיים של זהב, של תוכן, והוא יודע משהו שאחרים לא יודעים. בנושא של צילום. אנחנו חברים טובים, ואתה יודע, נרתם... תמיד זה תפס. כמו כל עם ישראל, נרתם עוד דבר. זה עובד טוב, החברות עובדת טוב. מעולה, כן. איך אני יכול גם שיער כמו שלכם? זה כזה מדהים. זה יפה. אגב, אני פגשתי אותך באיזה יום שישי אחד, שעשיתם עם שמעון בוסקילה. נכון, בכינוס, הייתי פה... בשטח כינוס, באלעד בית קמה שם, אצל מגבניקים. נכון. ראיתי אותך, אתה יודע. נכון, נכון. אני זוכר אותך עכשיו שאמרת את זה, כי אי אפשר לשכוח אתכם, אתם מאוד דומיננטים. קחו אותי למשימות שלכם, יהיה ביחד. אני אשמח שתבואו. יש לנו מחר הדלקת נר של חנוכה על המסך. אנחנו עושים בוגדת עזה, אתם מוזמנים להגיע איתנו. אין לו הופעה, כמובן, באותו. חשוב לי גם להוסיף משהו מסוים שזיהיתי במהלך אותם המסרים מהשטח. אנחנו פוגשים המון משפחות עם תרבויות שונות. וכשאנחנו מגיעים כל פעם לאיזה משפחה חדשה, אתה לא יודע מי יצא. ואז יוצאים משם, וזה מאחד, זה מחבר, זה אחד. וזה מאוד ערכי, וזה מרגש. אמן. באמת, רק תמשיכו. רק תמשיכו לאחד. רק אחדות, עם ישראל חי. אמן. תודה, תודה רבה שבאתם אלינו הבוקר הזה.